חלק מתוכנית הלימודים במחלקה, בסוף שנה ב', הסטודנטים יוצאים לסטאז' בתעשייה. זה מאוד מאוד חשוב בקיץ. זה הקשר הראשון של הסטודנטים עם התעשייה. הסטודנטים באמת מגיעים לכל החברות הגדולות. יש לנו סטאג'רים בגולף, רניואר, אוניגמן, מחברות בסדר גודל באמת באמת גדול, עד למקומות של בוטיקים, מעצבים, כמו ירון מינקובסקי, אפרת קליג. וכמובן גם מגיעים סטודנטים, נוסעים לחו"ל, לסטאג'ים בחו"ל. אתם בטח נורא רוצים לדעת לאן, זה משתנה משנה לשנה. מלבד הסטאג'ים בארץ, יש גם סטאג'ים בחו"ל. סטודנטים נסעו לניו יורק, הנשוי, אנד דמלמוסטר. הייתה סטודנטית שעבדה אצל אלכסנדר מקווין, היא עבדה איתו על הקולקציה האחרונה שלו לפני שהוא נפטר. השנה הגיעה סטודנטית ללונדון, פיו גארת, הוא היום אחד המעצבים הבאמת נחשבים, הילד הרע של האופנה קוראים לו, עד כדי סטאז' במילאנו, בווג מילאנו, יותר למקום של כתבות אופנה וסטיילינג, גם קשור לאופנה, כך שאנחנו באמת מכסים את הארנה גם הישראלית וגם הבינלאומית בנושא סטאז'ים.